שלום לכם. אני שומע ורואה שהציבור נענה לקריאתנו לעטות מסכות. יש בפירוש שיפור, אבל יש עוד כברת דרך משמעותית לעשות. אנחנו רוצים להגיע למצב שכל האזרחים עוטים את המסכות מתוך תחושה של ערבות הדדית. כולנו היינו בערים שהיו נתונות לזיהום אוויר, וראינו שם אנשים, כולם, לובשים מסכות מתוך ידיעה שכך צריך לחיות. וזה מונע גם את השאיפה, במקרה של הקורונה, לא רק של הרעל שיכול לבוא מהחוץ, ממגפת הקורונה, לא לשאוף אותו פנימה, אלא גם לא לפלוט אותו החוצה. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, והצעדים שאנחנו נוקטים נועדו להגביר את השימוש במסכות עד כדי כלל הציבור. שני אנשים שעוטים מסכות ומדברים אחד עם השני, כמובן תוך שמירת מרחק, לא ידביקו אחד את השני. אפס סיכוי. אנחנו חייבים להגיע לשם. לצערנו, יש גם עכשיו, ואולי גם בהמשך, אנשים שלא יקיימו את הכללים הללו, ואני יודע שזה קשה, זה לא קל בקיץ הישראלי, זה קשה לכולנו, זה קשה גם לי, אבל אנחנו מקפידים על כך. ביחס לאותם אנשים שלא יקפידו על כך או ידבקו כתוצאה מפעולתם של אחרים, אנחנו רוצים לאתר אותם במהירות. לאתר את אלה שנדבקו או שהיו בקרבת אלה שמדביקים, כדי שהם לא יפיצו את המחלה. אני ביקשתי להאיץ את פיתוח האפליקציה שנועדה להשיג את האפליקציה הדיגיטלית שנועדה להשיג את היעד הזה. זה ייקח זמן, שבועות, אני מקווה שלא חודשים. עד אז אנחנו מבקשים להשלים את החקיקה בשימוש בכלי הדיגיטלי של השב"כ. אנחנו מלווים את החקיקה הזאת במתגים של הפעלה ועצירה, שלטרים, לעצור ולהפעיל. אני מקווה שלא נצטרך בכלל להפעיל אותו. יכול להיות שאנחנו נגיע לעצירת המחלה, לשיטוח העקומה, עוד לפני שבכלל נגיע לסיום החקיקה, אבל אנחנו רוצים להימצא במצב שאנחנו יכולים להשתמש בכלי הזה אם נרצה בכך, ולכן ביקשתי את כינוס הישיבה הזאת. אתם יודעים שהתחלואה כבר עברה אתמול, חצתה את קו ה-400, היא לצערי מראה כל הזמן סימנים של עלייה. הכלי הזה, במקרה הצורך ותחת בקרה מלאה, ישמש אותנו כדי לעצור את המחלה.